אנחנו חוגגים את יום ירושלים. מה זה בעצם יום ירושלים? כל אחד יש לו ירושלים משלו. היום יש, אני זוכר כשהיינו ילדים בירושלים, יש כאן, אני רואה כמה וכמה, היו לנו כיפות שעליה היה כתוב ילד טוב ירושלים. לא היה כתוב, ראינו ברבינו מלך המשיח לעולם בהם, לא היה כתוב נענך להם, היה ילד טוב ירושלים. זה מה שהיה. היום יש כל מיני כיפות, רק מה שנעלם זה ילד טוב ירושלים. אין יותר ילדים טובים. ובכן, אנחנו חוגגים את יום ירושלים, ואנחנו כולנו אומרים את שיר המעלות, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. ואנחנו נוהגים לומר עיר שחוברה לה יחדיו, שירושלים הייתה מחולקת. הייתה העיר שלא יכולנו להגיע אליה, והייתה העיר החדשה, ואחר כך בששת הימים, ביום שחרורה של ירושלים, ירושלים אוחדה וחוברה לה יחדיו. כך אנחנו, ככה מלשון המליצה, אומרים ירושלים שחוברה לה יחדיו. אבל כדי להבין מה פירוש ירושלים שחוברה לה יחדיו, יש שני מאמרי חז"ל, אחד במסכת תענית ואחד בירושלמי. במסכת תענית אמר רבי יוחנן, אמר הקדוש ברוך הוא, לא אכנס לירושלים של מעלה, לא אבוא לירושלים של מעלה, עד שלא אבוא לירושלים של מטה. שנאמר, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. אז קודם כל, הלשון הדרשה של רבי יוחנן מאוד תמוהה. למה? על המילה חוברה הוא אומר ירושלים של מעלה, ירושלים של מטה. מה זה? המילה חוברה לא אומרת שום דבר. המאמר בירושלמי שאומר ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, שעושה את כל ישראל חברים, וזה מלשון חוברה, ואז זה מסתדר טוב. אבל אני מנסה להבין את מאמרו של רבי יוחנן בבבלי, שהוא אומר לא אכנס לירושלים של מעלה, לא אבוא לירושלים של מעלה עד שלא אבוא לירושלים של מטה. כשנאמר ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. והכוונה היא לעיר שחוברה לה יחדיו, לפי הפירוש הזה שאני רוצה לתת עכשיו, שמחברת בין ירושלים של מעלה לבין ירושלים של מטה. מה זאת אומרת מחברת בין ירושלים של מעלה לירושלים של מטה? אנחנו נמצאים בשבת פרשת בחוקותיי. אז הפרשה מתחילה, אם בחוקותיי תלכו, ואת משפטיי תלכו וכן הלאה, ונתתי את גשמיכם בעיתו וזה בעיתו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שאם נקיים את מצוות השם, אז הוא ייתן לנו את ברכות הטבע. לא משהו מחוץ לגדר הטבע, אלא גשם בעיתו, זה טבע, ואחר כך יש עוד כל מיני דברים שזה הכל בתוך הטבע. החיבור שבין ירושלים של מעלה לירושלים של מטה, הוא חיבור בין העולם הרוחני של ירושלים, לבין העולם היומיומי של ירושלים. מפני שאפשר לבוא ולומר... אבל מה הגשמים? כן, גשמיכם זה לא גשמי, גשם זה דבר רוחני. אבל כי זה הכל בידי שמיים, בהבטחות של גשמים, זה אחד מהדברים שניתנים בידי שמיים. אז ירושלים של מעלה זה ירושלים הרוחנית. יכולים מי שחי בירושלים, והיו כאלה, ויש כאלה גם היום, שחושבים שבירושלים צריך להיות רק חיי קודש, רק ישיבות ותלמודי תורה ובתי כנסת ובתי מדרש. אסור לעשות בשום דבר של יום יום. ירושלים הקדושה, העיר שעשר קדושות הן, וירושלים היא המעלה הגדולה של הקדושה, אסור שיהיו בו חיי חולין. אומר רבי יוחנן, האמת, מי שרוצה, הקדוש ברוך הוא מאיים עליהם. הוא אומר, לא אבוא, הוא לא אומר, לא אכנס לירושלים לא אבוא לירושלים של מעלה. אם אתם לא תחיו גם חיים נורמליים, יומיומיים בירושלים, אין גם חיים רוחניים. לא יכולים להיות, אי אפשר להפריד בין הקדושה לבין החיי היום-יום. אבל שניהם צריכים להיות קשורים אחד לשני. ירושלים לא יכולה להפך
ולא רק ירושלים, אבל בעיקר ירושלים, לעיר שכולה חולין, לתל אביב, לעיר בלא הפסקה, עם כל מיני דברים לא רצויים, אלא עיר שיש בה חיים יומיומיים של מסחר ותעשייה, ואנשים מתפרנסים מיגיע כפיהם, כמו שאנחנו הכרנו בירושלים, הירושלמים הוותיקים שיושבים כאן, זוכרים את בעלי המלאכה של ירושלים. היו בעלי מלאכה, תלמידי חכמים, סופרים, משוררים. זרח הלוי, מישהו זוכר, היה נפח, שהוא היה, ורב שמואל סלם, שהיה נפח של ירושלים. כולם, תכף נגיע למגידים נגיע. בירושלים, רב שמואל סלם, שהיה רבה של ירושלים, בא רופא בגרמניה, בא לחיות בירושלים. לא דוקטור מלאך, היה עוד רופא. תיכו. לא תיכו לא, זה לא יותר מאוחר. לא שמואל סלם. והרופא הזה, שהוא בא לירושלים, התחיל לשבת כל יום בבית כנסת, אחרי התפילה, ולהגיד טילים עד חצות היום, עד אחרי חצות היום. קרא לו רב שמואל סלם ואמר לו, טילים זוגרס, יש יותר מדי בירושלים. תתחיל את העבודה מהבוקר. כלומר, זה החיבור בירושלים של מעלה לירושלים של מטה. עכשיו, הזכירו כאן, הכיר מוישה פנחס, שהוא ככה יש לו סיפורים ירושלמים, דרך אגב, הדוד שלו, דוד היה רב זאור שפיצר. אח סורי. אח הסבא שלך, דוד רבא, שהוא רב זאור שפיצר, היו בירושלים שכונות. ירושלים כולם בנויות שכונות. ביידיש הם היו אומרים, איפה אתה גר? מה שטטל? כל אחד היה קורא שטטל, לא היה שכונה, השטטל היו, שטטל החיים. היה מזכרת, היה זכרו משה, אבל היו, הוותיקים היו כנסת, שרי חסד, רסייזר, מונקת שרייזר, כל אחד היה לו, כל כמה קבוצה היה שכונה וזה היה שטטל. והרב זאור שפיצר חלש על כל הכוללים הגדולים בירושלים, על בתי הונגרים, שזה היה הכולל הכי גדול בירושלים, על בתי נייטים, על ברוידס היה מישהו אחר. והוא חלש, והוא היה בתי נייטן סייזר. הוא היה גר שם, מוישה גולדברג היה גר בנייטן סייזר, נכון? איפה זה? בנייטן סייזר, ופה היה יהודי שהתפלל פעם, דונדובסקי, כולכם זוכרים אותו, מקס, כן, הוא היה נמוך קומה, והוא בא מפולין, מגליציה, עם אישה חצי מודרנית, והיו הולכים ככה אנגג'ה, וכל השכונה הייתה מסתכלת. טובלה. והוא, עכשיו טנדובסקי נתן כאן ספר תורה, והוא נפטר ערירי, אני מזכיר אותו כי אנחנו כל פעם ביסקו מזכירים את טנדובסקי, כי לא יש אחריו שום זכר, ולכן הייתי נכון להזכיר אותו, הוא היה יהודי מאוד מיוחד מאוד. הוא היה נמוך קומה, ממש גמד, אבל עם נשמה גדולה. עכשיו, כדי לא להיסחף, אז רב זאור שפיצר זה חלש על חצי ירושלים. הוא היה מחלק את הדירות, הוא היה די... חלוקה גל. מה? חלוקה, יוקסן, כן, כל הדברים. אני צריך להסביר כל מושג מהו. מה זה חלוקה? אפשר לדבר על זה יום שלם. מה זה חלוקה? יעקב שמיר היה לו דוד בירושלים, בבית האחרדית, אבל זה גם כן סיפור לעצמו. אני יכול כאן באמת לא להעלות אתכם, הרי אנחנו לא מתכוונים לשבת כל הלילה, אני רוצה להגיע ליום שחרור ירושלים. ורב זאור שפיצר זה חלש על כל העיר. עכשיו, החליטו על לחלק דירות. לא היה מספיק דירות של כולם. אז היו נותנים דירות לתקופה מסוימת. מוכרים. לבודקה מסוימת, לא מוכר זה היה משהו אחר.
תקופה מסוימת, 7 שנים, 10 שנים, תלוי במשפחה, תלוי בגודל המשפחה. מה הייתה הדירה? היה חדר אחד גדול, זה היו הדירות המרווחות, ולוגן פרוזדור, ושירותים היו בסוף החצר, שירותים משותפים לכל 4 שכנים, שכל שכן היו לו 7 ילדים, 8 ילדים, 12 לא היה כמו בבני ברק היום, אבל 7-8 היו, ותארו לכם מה היה קורה בבוקר מה היה קורה. ורב זלמן זה שלט על ירושלים, על העיר. עכשיו, איך מחליטים למי לתת? אז היה 7 טובי העיר, אז הייתה 7 טובי העיר, שהם היו צריכים להחליט לתת לאדם זה וזה דירה ל10 שנים, אבל ההחלטות היו מתקבלות פה אחד. היה חייב להיות פה אחד, כל 7 היו צריכים להחליט שנותנים לאיש הזה את הדירה. עכשיו עושים שכל אחד יחליטו. אז החליטו שכל שנה 6 יהיו אומרי כן, לתת לאיש, ואחד היה עני זוגר, אומר הלא. נו, יהודי שרצה לקבל דירה, היה הולך מאחד לשני מ7 טובי העיר, ואומר, בשבילך, העיר בשבילך, מה זה? אתה מגיע לך. וכך היה עובר 6, מגיע לשביעי, אומר, ני! ואז אין דירה. ואז היו באים לרב זלמן, מקללים אותו, צועקים, משתפלים עליו. רב זלמן היה יהודי הונגרי, שמשפחה באה מהונגריה, היה לו כובע ירושלמי גדול כזה. מי שיודע, כובע ירושלמי היום זה שוב באופנה, והוא היה שומע את כל הקללות והחילופים והעלבונות, היה עומד ועושה ככה. ובסוף כשהוא היה גומר, היה מוריד את הקפלות שלו, את המבד, והיה עושה ככה. זהו, וככה הוא ניהל את מה? מנער את ה... עכשיו, רב זלמן זה שהוא חלש על כל המוסדות, כשהוא נפטר, אז הוא היה לן על קרש, לא הייתה לו מיטה משלו, חי בחיים של אף אחד לא ידע, אבל הוא ישב על קרש, ממש. על ספסל עץ, כן, קרש כזה, כן. אני לא ראיתי את הספסל, אבל זה לא היה ספסל, כי הספסל היה בית הכנסת, היו צריכים לשיר, אבל הוא לא היה... כל הדירה שלו הייתה בתחילה... כן, הייתה לו דירה. הוא חילק מאות דירות, אבל זה היה... במרכזה, זה היה שולחן, זה היה צדדים, 2 ספסלים מעץ, ושם היו תולמות הישיבות, ושם היה שנה... אמרתי, מוישי, אם אתה היית מספר, ידעת לספר יותר טוב ממני, אבל לא. היה בת שבע, היה בת שבע, הרייטב בת שבע, אני אתחיל עם הלבוש הירושלמי, אנחנו כיום מכירים את הזברות. עד ירושלים היה במיוחד היישוב הישן, כשבחור בר מצווה, קודם כל היה לו 2. מבר מצווה היה 2. רק כשהיה באים להגיד לו מזל טוב, אני נסחף לדברים אחרים. זה שייך לתושבי ירושלים. זה מה שמעניין באמת. כשהיה מגיע ילד בר מצווה, היו לו בכיס 2 קופסאות סיגריות. אחד היה לטיף, או הרבי או סגר את אמיר זה יותר מאוחר, התעשייה זה יותר מאוחר, סמינר זה יותר מאוחר, היה לטיף והיה פליירס. היה גם עוד פליירס, כן, אני לא אזכיר את כל החיוב, היה גם פליירס. כשהיה בא אדם לחתן בר מצווה, אם הוא היה אדם חשוב, אם היה סתם יהודי, אמר לו, אבא היה עומד ואומר, תן לו לטיף. אם היה יהודי ככה יותר ככה, אמר לו, תן לו פליירס, ככה. וכל הילדים היו מסתובבים עם סיגרלה, ככה היו מסתובבים מעשנים. זה היה אחד הרעות החולות
וככה, עכשיו באמת כדי לחזור לענייננו, אז לירושלים של מעלה וירושלים של מטה, כי עיר שחוברה לה יחדיו. רק לסיפור נקודה מאוד מעניינת מזוזר. רב גם היה אחראי על התיקונים ועל ההחזקה של הבתים. אז מישהו היה בא להתלונן והיה אומר שהבית עומד לפה, יש סדק, וצריכים לתקן את זה, הוא אמר ימין, יותר ימין. היה מוציא, הוא היה מהשל סיראיות שהיו עושים במקום. היה לו טבק, והיה לו את הנייר שהיו מסתובבים את זה, היה מוציא טבק של נייר, היה מורח את זה בראש, מדביק על הסדק. הוא אומר, אני אבוא מחר, אם זה מסוכן, אז זה יתרחב, אז היה יקרה, אז אני יודע שצריכים לתקן. אנחנו יכולים להתקדם כאן, ואני רשמתי לי נושאים, שעל כל נושא אפשר לדבר לילה שלם. חתונות ירושלמיות. סינגיה. הוא הזכיר, בירושלים, בחתונה היו עושים דרך כלל ביום שישי לפנות דרך. בכדי כמה דברים, קודם כל לחסוך כסף, שלא היו עושים טרס גדול, ואחר כך בשבת בבוקר המשפחה הייתה אוכלת יחד, ורק המשפחה, ובמוצאי שבת היו עושים לצ'אדה. לצ'אדה זה היה, בירושלים הרי לא ניגנו בתזמורת, היו עכשיו לנגן, תזמורת לא הייתה בחתונות. רק בירושלים, חורבן. אז היו רק תופים, בייקלח. שני תופים, ואז במוצאי שבת, אחרי הבדלה... שני תופים, תגיד על פח היו... לא, שני תופים קטנים היו... בייקלח. בייקלח, כן. ושם היינו לדבר עליהם. היום יש ג'נבל, זה בייקלח. אז הירושלמים לא ייתנו לי פה לדבר, אבל אני רוצה להזכיר גם את הדוד, את הסבא של אריה פליקשטיין. אריה פליקשטיין לא היה ירושלמי, הוא היה הברמבר, הגיקומנר. הוא בא מחוץ לארץ, מתל אביב, מחוץ לארץ. מיפו. אז הוא היה עוד גיקומנר, אבל הסבא שלו קראו לו רבו יהודה בלוי. רבו יהודה בלוי היה היה בן של רב שלמה יצחק ברש"י, ברוך יהודה ברש"י, והיה רב עמרם בלוי, ראש הקנאים בירושלים, שגם היה אח שלו, והיה רב מוישה בלוי, ראש אגודת ישראל, היו שלושה, וכולם היו ברש"י. אבל רבו יהודה בלוי היה דמות מיוחדת במידה. הוא לא היה פוליטיקאי, לא קנאי, הוא היה הולך בשבת, כל יום בשבת היה עם הכיבוש הירושלמי, קפטן, ועל הקפטן היה ג'יבה. צבע חום. הוא היה מחזיק את הידיים ככה, וכל מי שהיה בא מולו, היה אומר גוד שבס, זאת שטרחטן, wo sie gewähren Nächten. Besser soll es werden, besser verrechten, das ist sein Morgen, was ich trasse, was sein Morgen, besser selber verrechten, was sie gewähren Nächten. ככה, הוא היה לכל אחד, הוא היה מה שעבר עין... לא בדיוק, זה מודרני מדי. אבל היה אומר את זה, תקליט את זה? שבת שלום, מה שהיה אתמול היה אתמול, מה שיהיה מחר יהיה מחר, תשתדל לתקן מה שעשית כבר בעבר, ולא לעשות את זה, ולא לחזור לעשות את זה. זה היה רב יהודה, והוא היה אומר, מאיפה אתה? מנתניה? לא היה מנתניה, נתניה. אסור להגיד. אסור להגיד. אבל שמו היה יהודה. כל היהודים ההונגרים שקראו להם יהודה, כל ההונגרים, יש כאן עוד יוצאי הונגריה, מי שהיה יהודה, היו כתוב יוד ו' ד' א', כי לא רצו יוד ק' אני אחזור, בן יודקה היה בן יהודה, שקראו לו בן יודקה יימח שמוי, היו אומרים לירושלים, ושבאו לרב יוסף חיים זוננפלד, שהוא היה רבה של העדה החרדית בירושלים, ומישהו אמר לו בן יודקה יימח שמוי,
אז הוא אמר לו, אני אשאל אותך שאלה. אם ביהודה היה מת ללא ילדים, והיה צריך, אשתו הייתה צריכה חליצה או ליבום, למען להקים שם לאחים בישראל, הייתה צריכה. אז איך אתה יכול, ושם כתוב שלא יימח שמו מישראל. אז איך אתם יכולים להגיד עליו יימח שמו? והקנאי של אותם הימים, רבי יוסף חיים זוננפלד, ראש העדה החרדית, שהוא היה גם בעל המפתח, הוא נסע יחד עם הסבא של דבורה, שהוא היה רבה של טבריה, מוישה קליאס, לקיבוצים. במושבות, ובקיבוצים של אותה תקופה. הסבא של פרידמן. של חיים זוננפלד היה הסבא של פרידמן. אבל מוישה קליאס היה הסבא של דבורה. אז כאן, עכשיו, בכדי שירגישו כל העולים החדשים גם כטוב, ולא יגיעו שם. אז יש, הסוף פעמנח, רבי ארוגיצ'ובר, רבי יוסף רוזן, הוציא מכתב לאישה שרצתה סרטיפיקט ולא לארץ ישראל. ולפי החוק המנדטורי של אותם הימים, מי שיכול היה לקבל רישיון עלייה זה מי שנולד בארץ, והוא אחר כך ההורים שלו, והוא הלך לחוץ לארץ, אז יכול היה לחזור. אז ארוגיצ'ובר כתב מכתב, שהאישה הזאת נולדה בירושלים, אישה שנולדה בליטא. כמו שהיגנון. בדווינסק. ואז תפסו את העניין, ובאו לשאול אותו, איך אתה כותב מכתב שקר? אתה עדות שקר, אז הוא אומר, כתוב, אחד הנולד בה ואחד המצפה לראותה. האישה שציפתה לראותה היא כמו מי שנולד בה. ובכן, כל היושבים כאן, אנשי חוץ, הם לא רק היו מצפים לראותה, אלא סיסו את ירושלים, כל המתאבלים עליה, וכל אלו שבאו להיות גם ירושלים. שובר אמר לו, תטורו אחריכם, תשלוק מקוק? לא, זה לא רק שובר. זה כל הקהלי ירושלים, כל הרי ירושלים, עברית היה פסול, אסור היה לדבר. היה מלחמת שפות. מלחמת שפות זה היה משהו אחר, אבל הקנאי ירושלים לא רצו לדבר עברית. בגלל החולית. אז שבא לכאן הרבי ממונקאץ', שהוא בא לבקר בשנת 35, לא 36, אני יודע, זה לא אחד, שהוא בא מנחה דלאודו, שהוא היה גאון אדיר, הוא היה נחשב לאחד מגאוני הדור, בא מנחה דלעזר. הוא היה לבקר בירושלים, והוא התחילו לדבר איתו מישהו עברית. אז הוא הלך, היה כאן מקובל מפורסם, שהרב כדורי זה היה קטן עליו. זה היה רב אלפנדרי, שהוא היה, הרב ממונקאץ' היה במיוחד לפגוש את הרב אלפנדרי. וביום כשהרב ממונקאץ' עזב את הארץ, הרב אלפנדרי נפטר. הוא היה אומר שהעיר חיכה רק לראות שהוא יראה, אבל הרב ממונקאץ' בא אליו יהודי ודבר איתו עברית. אז הרב ממונקאץ' אמר לו, כתוב, הפסוק אומר, כי תקנה עבד, והיהודי הזה, יהודי ירושלמי, הוא הלך עם כפתן ירושלמי, עם שטריימבורג, והוא דיבר איתו עברית. אז הרב ממונקאץ' אמר לו, כי תקנה עבד עברי, שתהפך להיות עבד לעברית. 6, אתה יכול אפילו ללכת עם קפוטה של משי, 6 שנים, ולהחזיק את המשפחת אדומה, ששאל ביובה, לא, 6 שנים יעבוד, אני מבטיח לך שבסוף תלך עבד, ואם יאמר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. אז אני אומר לך, אשתו אימו, ויצא אשתו אימו, שהתגרש ממנה, בכתב איך אפשר להתגרש, אשתו אימו, וכי אשתו היא האמא שלו, שלא יכול להתגרש ממנה. אז זה דרך אגב. עכשיו נחזור לעניין הירושלמי, כי הזמן... המונקאץ' הנוכחי לא ישן בארץ ישראל, הוא בא ליורצייט. לא, ישן. הוא בא לאבא שלו ליורצייט בבוקר. המונקאץ' הזה, המונקאץ' ההוא, אבא שלו, המונקאץ' ברח עם העוזרת לברזיל. כאן אני חייב לדבר.
לא, אני מספר, החתן שלו, שהוא כבר היה אחר כך הרב של חולון, והיה מרצה בבונוס איירס באוניברסיטה, והוא אחרי שיפתור, הבת של הרב ממוקר שנפטרה, אז הוא התחתן מהאישה שעבדה אצלו. אז החסידים היו אומרים שלא אהבו אותו, כשהוא מתפלל, אז הוא אומר, ותחזינה עינינו בשפחה. אבל זה למען ההומור. באמת, אני יותר מדי ככה, הם מושכים אותי לכיוונים לא רצויים. כיוונים מעניינים. לכיוונים לא רצויים.